פומבה הבט בברנש הקטן, העתק מדויק של אביו, וברור לך מי יגדל אותו. הוריו? טוב, באופן רשמי, כמובן, אבל מי ילמד אותו את הדברים החשובים באמת? כמו למשל לשהק. ולחפש אוכל. אני אומר לך, חבוב, זה יהיה כמו בימים הטובים. אתה, אני והברנש הצעיר. זו ילדה. ילדה. ילדה! אוי. וואו! לאן את הולכת בחיפזון כזה? אבא, עזוב. אני רק רוצה שתהיי זהירה.